אז ההרצאה הזאת למעשה תהיה מחולקת לשני חלקים. החלק הראשון יהיה חלק יותר, נקרא לזה, סמכותי בגישה שלו, יותר לספר לכם על, על העולם הזה שנקרא אחריות חברתית של תאגידים. אני לא יודע כמה מכם מכירים את העולם תוכן הזה, אז יהיה לשתף אתכם בעולם תוכן הזה, ברקע שלו, במה הוא אומר, וקצת תובנות. ואחרי זה לקחת בחלק השני של ההרצאה, זה יהיה יותר תהליך של brainstorming, תהליך של מחשבה משותפת, כי יש פה גדולים ומנוסים ממני בהקשר של העירוניות, ואני מנסה לייצר איזשהו תהליך של סינרגיה בין שני עולמות תוכן, ואני משוכנע שיעלו פה עוד הרבה הרבה יותר רעיונות לאיך הסינרגיה הזאת באה לידי ביטוי במציאות. ומכיוון שזה חלק מסדנה מחקרית שהולכת להימשך עד סוף 2015, אז בהחלט כל התובנות שיעלו פה ותובנות נוספות, אני אשמח לקבל אותם, ואני אספר אולי בהמשך טיפה על מה התפקיד שלי בסדנה שלי, לא ברמה הניהולית אלא ברמה התיאורטית האקדמית. אז אנחנו נתחיל בחלק הראשון, שקצת ידבר על הנושא הזה של אחריות חברתית של תאגידים. הדבר ראשון, לפני שאנחנו רצים הלאה, בואו באמת נתחיל מהבייסיק של העניין. שומרים על אחריות חברתית של תאגידים, הדבר ראשון, מה זה תאגיד? זאת אומרת, השלב הזה, שזה השלב שמייצר את התשתית הרעיונית לכל ההמשך. הדבר ראשון, תאגיד זה גוף שמוקם על פי חוק, והחוק קובע את התכלית של התאגיד. אני לא נכנס פה להתפלפלויות משפטיות יותר מדי מורכבות, יש על זה ספרים, ספר של ידידיה שטרן, מומלץ בחום, התכלית של החברה העסקית. בהחלט מי שרוצה לקרוא עוד, אבל בסופו של דבר החוק קובע, חוק החברות קובע שהתכליתה של החברה היא לפעול על פי שיקולים עסקיים להשאת רווחיה, כמובן, וניתן להביא בחשבון במסגרת שיקולים אלה, בין השאר את ענייניה של נושיה, עובדיה, עניינו של הציבור וכו' וכו', והיא רשאית לעשות מעל ומעבר, אבל בסופו של דבר חברה זה גוף שמוקם באמצעות חוק על ידי המדינה, ניתן הרשאה לאנשים להקים חברה, בעצם ישות עצמאית, חברה בערבון מוגבל, שתכליתה היא לפעול כדי להגיע למקסום הרווחים שלה. זה תאגיד, זה עסק, על פי הגדרת החוק. אני רק אוסיף בזה, יתרה מכך, בעל תפקיד בתאגיד שלא פועל על פי רוח החוק, הוא חשוף לתביעות, הוא יכול למצוא את עצמו בניגוד עניינים עם הדירקטוריון, יבוא עכשיו איזשהו בעל תאגיד ויגיד, עכשיו אני עושה מהלך שהוא לטובת הציבור ומקצה חלק מהמשאבים שלי לפעילות חברתית כזאת או אחרת, יכול לבוא אליו אחד מחברי הדירקטוריון ויגיד, ידידי היקר, אתה פועל נגד החוק ואני מבקש שתשנה את צעדיך, או נתחיל בהליכים כנגדך, והדברים האלו קורים. אז זה הדבר הראשון, דיברנו על תאגיד, מדברים על אחריות חברתית של תאגידים, ואז השאלה השנייה, מהי בעצם אחריות? ואחריות, אנחנו יכולים לראות, השימוש הרי במילה הזאת יצא סביבה אינפלציה מאוד גדולה, לקחת אחריות, האם לקבל את האחריות, המון המון, המון המון פרשנויות סביב המילה הזאת אחריות, אבל אני במערכי השיעור וגם בהרצאה פה, שוב פעם חוזר אל המקור של המילה הזאת, והמקור של המילה הזאת הוא המקור של אריסטו, ההגדרה האריסטוטלית של אחריות. אני חושב שיש משהו מאוד נקי ויפה בגישה הזאת, מספר שאחד הספרים שמצאתי מ-1970 שרק מתעסק לנושא הזה של אחריות, הוא מגדיר שבעצם אחריות קשורה לעקרון הוולונטריות. זאת אומרת, אתה יכול לקחת אחריות רק אם אתה עושה את הצעד הזה באופן וולונטרי. זאת אומרת שאתה לא, שזה לא נכפה עליך, שאתה לא מחויב, זה לא במסגרת החוק ולא במסגרות, לא במסגרות אחרות. זאת אומרת, עקרון האחריות מחובר קשר חדוק לעקרון הוולונטריות. בסדר, לא ניכנס לכל הפירוש של לכל הטקסט הזה, אבל חשוב שנדע שיש לנו את עקרון הוולונטריות כחלק בלתי נפרד לנושא הזה של עקרון האחריות. ולתוך זה אנחנו מתחילים לבנות את המסגרת הקונספטואלית, העניין של עקרון האחריות החברתית של תאגידים. איך זה בא לידי ביטוי? כי דבר ראשון, אנחנו מוגבלים מצד אחד בחובת הרווחיות, עסק חייב להיות עסק רווחי, והדבר השני זה עקרון הוולונטריות, ולכן המרחב של האחריות החברתית הוא איזשהו שנמצא בתוך הדברים האלה. פרספקטיבה היסטורית, אני רוצה, היסטורית וגם מחשבית, אני רוצה להוסיף עוד שני סייגים תיאורטיים למושג הזה של אחריות חברתית של תאגידים, וזה, והם מתחברים לעולם הזה של יחסי ציבור ולעולם הזה של אתיקה. למעשה אחריות חברתית של תאגידים נמצאת בעולם הרחב של האתיקה. ניכנס לכאן, עקרון הציווי המוחלט, או הרלטיביות, עקרון התועלתניות, המון המון עקרונות
אתיים שנכנסים לתוך האינטרפרטציות של עולם האחריות החברתית של תאגידים, כשהרקע והמקור וההתחלה של הגישה הזאת היא דווקא מגיעה מהעולם הזה של יחסי הציבור. Public relations, לפני שהיה אחריות חברתית של תאגידים, תאגידים עסקו פשוט ביחסי ציבור, כי זה המהות של, של הגישה הזאת. וזאת היא הגדרה הנוכחית של האיחוד האירופי, הוא בא ואומר, CSR is the responsibility of enterprises for the impacts on society, זאת אומרת אחריות חברתית. CSR, Corporate Social Responsibility. אלו, זו בעצם, זה היה למעשה המונח הבסיסי לעולם תוכן הזה, אם כי יש המון המון הגדרות שאתם תראו אותן, מי שקצת קורא את הספרות, אז חלק דברו על Corporate Citizenship, על אזרחות תאגידית, בעצם הסתכלות על תאגיד כאזרח, אז מדברים על אחריות, על אזרחות תאגידית, ועוד כל מיני מונחים, ואז אומר, the commission encourages, זאת אומרת, הנציבות של האיחוד האירופי, that enterprises should have in place a process to integrate social, environmental, ethical, human rights and consumer concerns into their business operations, then core strategy, strategy, and close collaboration with their stakeholders. זה הגדרה מ-2014. יש הרבה מאוד הגדרות למונח הזה שהתפתחו במהלך השנים. אתם יכולים לראות שהגדרה הזאת מ-2014, אבל מה שחשוב לי להעביר בהרצאה הזאת, ובכלל גם אני מעביר את זה לסטודנטים, שהרבה מאוד גורמים שמתעסקים היום בנושא של אחריות חברתית של תאגידים, אוהבים להתחיל את ההרצאות שלהם או את הטקסטים שלהם במשפט שלאחרונה אנו רואים בעלייה של התגברות של אחריות החברתית של תאגידים, משפט נורא נורא פופולרי שאני לא יכול לסבול אותו, כי הוא פשוט לא נכון. אנחנו היום ב-2014 ולמעשה מציינים 100 שנים של אחריות חברתית של תאגידים, למעשה מרגע שתאגידים התחילו לעבוד, נוברים במקביל בערך לתקופה של התחלה של העידן המהפכה התעשייתית, סוף המאה ה-19, תמיד הם עבדו עם אחריות חברתית. אולי לא כמו שאנחנו מכירים אותה היום, יש שאומרים שאפילו ברמה יותר עמוקה ממה שאנחנו מכירים אותה היום, אבל תמיד הם עבדו עם אחריות חברתית לתאגידים, והנה אחד המעשים הראשונים שמתקשרים לעניין הזה, זה היה המהלך של הנרי פורד מ-1914 להכיל את את השכר המינימום במפעלים שלו, $5 a day, להתחיל בשכר המינימום, הוא עשה את זה בצורה וולונטרית, זה היה יישום של אחריות, אף אחד לא הכריח אותו לעשות את זה, וזה נבע ממהלך רחב שלו לשיחה, לשיח, לקשר עם, עם הציבור ועם ציבור העובדים שלו, ולהבין שיש שם איזשהו unrest ולתת לזה מענה. אז אנחנו מדברים על אחריות חברתית של תאגידים, CSR, כמונח שיש לו היסטוריה ארוכה והתפרטות לאורך השנים, למעשה מתחילת המאה ה-20, עוד קצת לפני זה, אבל בטח ובטח במאה השנים האחרונות. אז זה לא מונח חדש, הוא תמיד היה שם איתנו. ואומנם ערים היו הרבה לפני סוף המאה ה-19, אבל ההתפתחות התעשייתית המואצת, ובטח המצאת המעלית, אני חושב שזה היה ב-1820 או משהו כזה, התפתחות המעלית שבעצם יצרה את האפשרות להעלות את הערים לגובה, הלכה כנה, הלכה בד בבד עם התפתחות המעלית לעומק, עם התחלת החפירות והקריאה של הפחם. ולמעשה התאגיד הראשון שהוקם בעולם, תכליתו הייתה לגייס הון על מנת לבנות מעלית שתהיה מסוגלת להוריד קורים אל תת הקרקע בבריטניה ולבנות מנוע שיוכל להוציא את המים וכך לשפר את היעילות שלהם. זאת אומרת, כל ההתפתחות של העירוניות מצד אחד היא צמודה להתפתחות של המגזר העסקי התעשייתי. הקשר הזה ברור, אבל בהמשך השנים הנושא של אחריות חברתית הלך והתפתח, הלך והשתכלל. ושוב פעם, אנחנו לא ממציאים שום דבר. ב-1953, אחד הספרים החשובים ביותר על אחריות חברתית התפרסם. אדוארד בוין, שהוא מדבר Social Responsibilities of the Businessman, התפרסם בארצות הברית, כבר ב-1953, שמשהו, המונח שהוא מייסד בהקשר הזה, זה לא האחריות החברתית של תאגידים, אלא האחריות החברתית of the businessman, של איש העסקים. זאת אומרת, ההבנה שמאחורי כל תאגיד, מאחורי כל ביזנס סקטור, מאחורי כל מגזר עסקי, מאחורי כל ביזנס, למעשה יש businessman. יש מישהו שמקבל החלטות, יש איזה מישהו שמקבל החלטה ערכית אם לעשות דבר אחד או אחר, מול המגבלות שדיברנו קודם, הוא מדבר על המצפון של המנהלים, על ה-social consciousness, על האינטרס העצמי הנאור, שהם בעצם צריכים
שאם הם רואים את האינטרס של העסק שאותו הם מנהלים, עד הם צריכים לנהוג בצורה חברתית, וזה עוד איזושהי נקודת ציון בהיסטוריה של המונח הזה, כמובן יש עוד הרבה מאוד נקודות ציון. הנקודת הציון השלישית, שלמעשה השפיעה בצורה דרמטית על השיח של אחריות חברתית מאז, משנות ה-80 ועד היום, זה עם המצאת המונח סטייקהולדר, מה שנקרא בעברית מחזיקי עניין. יצר את המונח הזה אדוארד פרימן, ספר בנושא הזה, Strategic Management Stakeholder Approach, שלמעשה הציג את הרפרנס פורום מהוורסיה החדשה של הספר, זה יצא בשנות ה-80, שלמעשה פעם ראשונה, או לא פעם ראשונה, למעשה יצר הגדרה למי הוא הציבור. אם דיברתי מקודם על כך שאחריות חברתית נבעה מיחסי ציבור, אז בא אדוארד פרימן ואמר, בואו רגע נעצור ונראה מי זה הציבור הזה, ויצר את המונח הזה שנקרא סטייקהולדרס, שנבנה באופן מקביל או כמשלים למונח הבסיסי שכל עסק מכיר שנקרא שיירהולדרס. מי הם השיירהולדרס? הם מה שנקרא בעברית בעלי עניין, שהם בעלי המניות, האנשים שהעסק נמצא בבעלותם הישירה. אמנם בעל עניין זה הגדרה בחוק, למי שיש לו 5% בעסק וכו', אבל אנחנו יודעים להגדיר את בעלי העניין כאיזשהו מעגל קרוב של אותם גורמים שיש להם בעלות מניות בעסק עצמו, ואילו הסטייקהולדרס הם עוד כל אותם קבוצות של מחזיקי עניין, שזה יכול להיות העובדים, הספקים, הלקוחות, הדורות הבאים, הסביבה, ארגונים, עיריות, ממשל, מי שזה לא יהיה, שהם קבוצות רבות ומגוונות שאותם אדוארד פרימן מגדיר או בעצם מציג ואומר שהדרך של הארגון להצליח היא על ידי כך שהוא מזהה את מחזיקי העניין ומנהל איתם דיאלוג, ולהלן המונח שנקרא stakeholder engagement. כל גישה עכשווית היום שמדברת על אחריות חברתית של תאגידים מדברת על stakeholder engagement כמרכיב ליבה, כמרכיב בסיס לבנייה של אסטרטגיה של אחריות. בעברית המונח המונח שאני משתמש פה כדי להמחיש את זה, הוא אומר שאין הנחתום מעיד על עיסתו. מה זה אומר? שבעצם הרופא לא יכול להעיד על איכות הרצק שהוא עפה, וצריך מישהו חיצוני שיבוא ויגיד לו עד כמה הרצק שהוא הכין הוא טוב או לא טוב. וזה בדיוק העיקרון של אדוארד פרימן עם ה-stakeholder engagement. הוא בא ואומר לעסק, אתם לא יכולים לבד לדעת עד כמה ההשפעות החברתיות והסביבתיות שלכם הן עמוקות, חשובות, טובות, שליליות, מה שזה לא יהיה. בגלל זה אתם צריכים לייצר תהליך של עירוב מחזיקי העניין או stakeholder engagement, כדי באמצעות התהליך הזה לייצר את התובנות מהם הסוגיות החברתיות והסביבתיות המרכזיות בעסק שלכם. ואני יכול להגיד שכשאני מתעסק עם המונח הזה, אחד הדברים שכל הזמן רצים לי בראש, זה תחום שהתעסקתי בו לפני שצללתי לעולם של אחריות חברתית של תאגידים. אני בוגר הקורס הראשון שהיה בישראל של יועצים לשיתוף ציבור בהליכי תכנון פיזי וחברתי, שמי שעמד בראש זה פרופסור ארזה ג'קשמן ומרחל אלתרמן. זה היה קורס, היו שני קורסים, אז אני הייתי בקורס הראשון, ואז אני נמדר אותו, אני הולך לעשות שיתוף ציבור בתכנון, וזה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק אותו עיקרון. וגם שם כל תהליך שיתוף ציבור מתחיל בשאלה הבסיסית, מי הוא הציבור, ואז אתה מתחיל. וגם פה כל תאגיד שמתחיל בבנייה של אסטרטגיה של אחריות חברתית צריך להתחיל את התהליך בלשאול מי עם הסטייקהולדרס שלי, מי עם מחזיקי העניין שלי. כשההגדרה, נקרא לזה הגדרה מילונית לסטייקהולדרס, זה כל אותם קבוצות שהם בעלי השפעה הדדית על הארגון. זאת אומרת, הם בפעילותם משפיעים על הארגון והארגון בפעילותו משפיע עליהם. כמובן שהסטייקהולדרס מאוד שונים אחד מהשני. ומה שונה ביניהם? הסטייק שהם מחזיקים. הרי ברור שאדם טבע ודין, הסטייק שלו מכיל, הוא שונה, הסטייק הכוונה עניין, הוא שונה מהסטייק של נגישות ישראל מכיל. אז קבוצות, קבוצות מחזיקי עניין שונות, מחזיקות ביד שלהם תחומי עניין שונים, והתאגיד מחויב לזהות אותם ולנהל איתם דיאלוג כדי להבין מה ההשפעות החברתיות והסביבתיות שלו כחלק מבניית האסטרטגיה. ומאז, משנות ה-80, נגמר העניין של יחסי ציבור, הנושא תפס כיוון אחר לגמרי, הוא תפס גם כיוון אחר לגמרי בצורה שהיא קיצונית, כי למעשה הרקע לצמיחת המונח הזה של stakeholder engagement, מה היה בשנות ה-80 שהשפיע על הכלכלה העולמית, ומה השנים אלו מתאפיינות
ניקח בהיסטוריה הכלכלית, תאג'ריזם, הפרטה, התנתקות מהמדינה, הירידה מגודלה של המדינה, וזה לא סתם שדווקא בשנים האלו באה הצצה ועלתה התיאוריה הזאת שלמעשה יצרה אלטרנטיבה, אלטרנטיבה לגישה הרגולטורית או לגישה המדינתית של קביעת גבולות המסגרת של תאגיד, שזה מתחבר היטב לעיקרון שדיברנו מקודם, עיקרון הוולונטריות, או מה שקוראים לו היום Beyond Compliance. זאת אומרת, מצופה שאחריות חברתית של תאגידים תהיה במרחב שהוא Beyond Compliance, זאת אומרת, מרחב שהוא מעל לרף הציות. זאת אומרת, מרחב שהוא למעשה מרחב פוקף מדינה, במקום המנגנונים המדינתיים, במקום המנגנונים הרגולטוריים. ושם הזירה הזאת של האחריות החברתית של תאגידים, לטוב וללא טוב. והנה אותם זירות מחזיקי עניין, אז אנחנו יודעים לצייר את ה-marketplace, את ה-workplace, environment, community, זה מיצוי בסיסי של מי הם אותם stakeholders של תאגיד, שזה הוא מצפה, וככה נראה המיפוי הבסיסי של אותם קבוצות של מחזיקי עניין. כשאנחנו ממשיכים את אותה דינמיקה של מחזיקי עניין ומנסים להבין את האינטראקציה של התאגיד עם מחזיקי עניין, אז אנחנו באים ורואים שבעצם תאגיד כדי להמשיך את אותה דינמיקה של דיאלוג ודיווח ותקשור של ביצועים נמצא מול אתגר שהוא שונה לחלוטין מול האתגר שלו בדיווח מול בעלי העניין. בעלי העניין הם בעלי העסק, יש להם מניות בעסק. הדבר היחיד כמעט שמעניין אותם כמה עשו המניות שלי בעסק. המניות שלי עכשיו הכירו תשואה גבוהה יותר לעומת המועד שקניתי אותם, ולכן מה שמעניין אותם זה הדיווח החשבונאי, הדיווח הכספי, מה שנקרא single bottom line report, דיווח על הקו התחתון הבודד, שהוא הכספי בלבד, שזה כל התאגידים מדווחים, כולם מחויבים לעניין הזה, יש לזה כללים חשבונאים מפה עד מחרתיים, מה שנקרא generally accepted accounting standard, הסטנדרטים המקובלים בעולם של ראיית החשבון, וכולם צריכים לדווח, וזה מייצר האחדה של מנגנוני התקשור על הביצועים של תאגידים. אבל כשאנחנו מגיעים לעולם של מחזיקי העניין, שיש בהם כיוון מאוד מאוד גדול, ככה גם האתגר לדווח על הביצועים גם נעשה מאוד מורכב ומאוד מסובך, כי למעשה התכלית של הדיווח הזה היא קצת שונה מהתכלית של הדיווח לבעלי העניין. כי למעשה מה שהם רוצים לדעת, אם המניות שלי הגיעו לצורה מסוימת או לא הגיעו, ואם יש אלטרנטיבה, אז מוכרים וקונים משהו אחר. כשאנחנו מדווחים למחזיקי העניין, זה יכול להיות לעבוד או לא לעבוד בחברה, להמליץ לחברים, לא להמליץ, להפגין או לא להפגין, לקדם חקיקה. זאת אומרת, יש פה מעגלים חברתיים הרבה יותר מורכבים שאותו מהלך דיווחי, אותו מהלך תקשורי כתוצר של ה-stakeholder engagement צריך לשרת. וזה נעשה מורכב ובא לידי ביטוי בעולם שהוא למעשה פוקוס העבודה המחקרית שלי בבן גוריון, שמדבר על non-financial reporting. איך תאגיד מדווח על הביצועים הלא פיננסיים שלו. שוב פעם, זה עולם רחב שהתפתח בעיקר משנות ה-80 צפונה, עם הוצאה של דוחות ראשונים וקודים וכו' וכו', ולמעשה אנחנו מדברים על דוח קיימות. אולי אני אשים פה בסוגריים התייחסות למונח הזה קיימות, כי נראה לי שזה במקום. אז כמו שהמונח הזה סטייקהולדר נולד בשנות ה-80 וכתוצאה של, תוצאת אינטרפרטציה שלי, כתוצאה של מהלכים של ההתנתקות של המדינה מהמגזר העסקי, המונח הזה שנקרא sustainability למעשה נולד ב-1987, ולמעשה כשהוא נולד הוא יצר מאז יש בלאגן. לא, מאז יש בלאגן, אף אחד לא יודע מה זה אומר. עם היסטוריה, גם במרכיב הסביבתי, ובטח ובטח במרכיב הסביבתי, במרכיבים רציניים ומלאי נקרא להם תובנות מוסדרות ותיאוריות, וכולם ידעו מה זה environmentalism, בעיות האסונות, ורייצ'ל קרסן וסיילנט ספרינג ועוד ועוד, וברור היה, וטיפ אקולוגי, וכל הגישה האקולוגית התפתחה, והתמונות הראשונות שהגיעו מהפול 11, מכדור הארץ, מה שנקרא Earth and Space Ship ועוד וכולי וכולי, היה עולם תוכן סביבתי שלם גדול ומוסדר, וככה גם הנושאים החברתיים. אפס מה, דוח ברונקנט בא ב-87 ועשה בלגן ומאז אף אחד לא יודע בדיוק מה להם עוד להתכוון. אבל אנחנו רוצים לחיות עם הסיפור הזה, כי הסיפור הזה בא לידי ביטוי בסופו של דבר בתוצר הזה שנקרא דוח סביבתי או דוח חברתי סביבתי או sustainability report או דוח קיימות או איך שתרצו,
לקרוא לזה, ויש לזה, יש לזה הנחיות של גוף שנקרא GRI, Global Reporting Initiative, לא ניכנס לעניין הזה, אבל בעצם תכליתו להנחות תאגיד איך הוא צריך לדווח על הביצועים החברתיים והסביבתיים שלו, בדיוק כמו שיש, כשתאגיד נעזר ורואה חשבון או חברות פירמות של רואה חשבון, יצירה של דוח רווח והפסד ומאזן. ואז מפרסמים. ואז זה כולל גם למשל את הדיווחים של החברות שעושות כל הנייקי והחברות בגדים, גאפ וכל בזארה וכל אלה, על עבוד תעסוקת ילדים וכל כאלה. זה גם עומד ב... זה אמור להתעלל בעלית. בהחלט, יש לזה מחיות מפורטות, וזה אמור להתעלל. הבעיה הגדולה ביותר של התחום הזה באופן כללי, שוב פעם שאנחנו נמצאים בגלל הקונספט של האחריות, הקונספט של הוולונטריות, הקונספט של ה-Beyond Compliance, במקום שהוא מאוד לוס נקרא לזה, באכיפתיות שלו או ברגולציה שלו, ואז בסופו של דבר מה שאנחנו רואים היום זה תאגיד הישר בעיניו יעשה. כל אחד מוצא, עושה את מה שהוא מוצא לנכון, כי למעשה אין רגולציה שמחייבת, אין איזה מסגרת שנותנת את ההנחיות, והכל הוא מהווה כהמלצה ולא הרבה מעבר לזה. מה שאנחנו רואים גם בארץ וגם באירופה, ואני מוביל את זה בארץ, זה למעשה מהלך רגולטורי גדול שתכליתו לחייב תאגידים לפרסם דוח חברתי סביבתי בנוסף ליתר הדוחות שלהם. ויש הצעת חוק גדולה, ובאירופה זה הולך, יש דירקטיבה גדולה באירופה שעברה רק לפני עכשיו כמה חודשים, זה הולך לעבור חוק, כי למעשה רמת האימוץ של הפרסום של הסטנדרטים האלו היא מאוד מאוד נמוכה. בישראל יצאו ב-2013-15 דוחות, משהו כזה, מתוך פוטנציאל של 500, ברמה העולמית אני יכול להגיד לכם שמתפרסמים מדי שנה באזור ה-3,000 דוחות פלוס מינוס מתוך פוטנציאל של 50,000. בסופו של דבר זה לא הרבה עושים. כולל להערים, ראשון לציון פלוס של מה כזה? תקחי לי די, תקחי לי די, ממש. לא לי. ומפה, באמת מהרקע המאוד, הרקע המאוד קצר הזה, שקצת הבנתם על האחריות החברתית של תאגידים, הזכירו התאגידים מפה ואילך בהמשך הסיור המוחות המשותף שלנו הערב, התאגידים הם אלו שצריכים לעמוד במרכז הטיעון. זאת אומרת, לבוא עם טיעון של ניאו-ליברליזם וקפיטליזם, doesn't work, זה לא תופס. כאילו, יש פה תאגידים, והשאלה איך זה בא לידי ביטוי בפונקציה הניהולית היומיומית שלהם, איך זה בא לידי ביטוי בפרקטיקה, ולא, זאת אומרת, לתת מסגרות תיאורטיות רחבות, זה לא עובד בפקולטה לניהול. זה לא, אי אפשר להגיד שם, זה לא מגיע לשום מקום. ולכן אני הרבה פעמים מוצא את עצמי אומר כן, אבל זה בגלל הגישה הניאו-ליברלית. זה לא מוביל לשום מקום. צריך להמשיך לקחת את הדברים האלו. סדנת המחקר, והנה זה הצילום שלנו מהפגישה הקודמת שהייתה, בעצם דבר ראשון, מצהירה על קיומו של הנושא הזה. כשאנחנו מחברים בין אחריות חברתית לתאגידים לבין הנושא של עירוניות. אני יכול להגיד לכם שבעולם התיאורטי, בנושא של אחריות חברתית, אין את החיבור הזה. החיבור הזה לא קיים. למעשה הוא מתעסק במשולש בין המדינה, התאגיד, לחברה, לסוסייטי. זה המשולש שנמצא בתוכו עם שינוי מערך כוחות שמשתנה במקומות השונים, בסיטואציות השונות, בפני זמן וכו', אבל העיר או העירוניות, בצורה גורפת מעשרות המאמרים שקראתי אולי יותר בתחום הזה של אחריות חברתית של תאגידים, היא לא שחקן, בטח לא ברמה הרגולטורית שמדברים על תקנות, תקנות משנה או תקנות בעניין הזה, וגם לא, נקרא לזה, בהסתכלות המרחבית של הנושא הזה. זה כמעט ולא נמצא שם. אני יכול להגיד לך, מצד שני, אני בסך הכל מבלה את השבועות האחרונים ולקרוא טקסטים על עירוניות, לא קטונתי מלקרוא את הכל, גם שם אני די מחפש בכוח למצוא את התאגיד, את האינטרפרטציות התאגידיות, שוב פעם, לא את האינטרפרטציות התיאורטיות שאומרים הגישה הקפיטליסטית הובילה לזה וזה לא, איפה התאגיד כשחקן עירוני משנה את המציאות והאם הוא היה יכול להתנהג אחרת ומה זה אומר על ההתפתחות של העיר. זה לא, צריך לחפש את זה וזה לא כך ברור החיבור הזה. ומה שעושה עכשיו, אני אפרוס לפניכם כמה כיוונים לבצע את החיבור הזה, שכמובן אני מאוד אשמח לדעתכם, ואחרי זה גם לכיוונים נוספים.
אולי יש שאלות לגבי אחריות חברתית של תאגידים, אז זה הרגע שאלות על הנושא הזה של CSR. כן. הצגת את זה בצורה יחסית רכה, כמו שאני מבין. השאלה אם זה, אם הנושא הזה של אחריות תאגידית, זה לא בעצם כשל של רגולציה להטיל אחריות על התאגידים כתחומים מסוימים, שהתחום הזה של אחריות תאגידית נכנס אליו כאיזה סוג של ריכוך כדי למנוע את הטלת האחריות היותר תקיפה של המדינה. אם אתה מטיל אחריות, אתה לא יכול לקחת אחריות. תאגיד לא יכול לקחת אחריות על משהו שמותר עליו. כל התאגידים שאומרים עכשיו, אנחנו פועלים למען אוויר נקי, הם לא לקחו אחריות על כלום, הם פשוט עומדים בחוק אוויר נקי. זה כל מה שהם עושים. הם מחויבים לזה. אז זה לא יכול, אז זה המסגרת של הרגולציה. בתוך המסגרת של הרגולציה, אנחנו נכנסים למנגנון של אכיפה, שזה הענישה מול הסתברות להתפס, ואיך זה בא לידי ביטוי בהתנהלות של תאגידים וכו' וכו', אבל זה לא, אנחנו נמצאים בזירת השיח של האתיקה, דיברנו מקודם, האחריות נמצאת בזירת השיח של האתיקה. עכשיו אני יכול כן לתת פה איזושהי הערה כללית על המקום של ההתנהלות האתית בחיים הכוללים של כולנו. עכשיו, אין ספק שהיינו רוצים לחיות בחברה שבה הנורמות האתיות יהיו דומיננטיות בקביעת סדר היום וההתנהלות ולא נצטרך להשיג איתי רגולציה. אפס זה לא קורה. זה לא קורה ברמה שצריך להעביר חוק שאם אתה פצעת מישהו בתאונת דרכים, אז אתה חייב לדווח על זה. אם אתה לא מדווח על זה, אז אתה עבריין. ועל פנה זה נשמע לא הגיוני בכלל. אם אתה פגעת במישהו, אז אתה חייב לדווח על זה, כי פגעת. אבל עובדה, יש את החוק לעניין הזה. כנראה נורא מוסרית היא לא מספיק חזקה. או לדווח על, מקרה התעללות בחסרי ישע. אם אתה גם עובד סוציאלי או כל מיני דברים, כאילו התעללות בחסרי ישע לא עומדת בחוק הגנת פרטיות או משהו כזה, ואתה חייב לדווח על זה. זאת אומרת, המתח הזה בין יצירה של התנהלויות אתיות, וולונטריות, לבין החובה החוקית, זה מתח שעולם התאגידי ועולם האחריות התאגידית נמצא בתוכו כל הזמן. אנחנו כן, בשיח הזה, מנסים להסתכל על, על הזירה, לא, לא להסתכל על החוק ועל המשפט איך אני אקרא לזה, ככלי לשינוי חברתי, להסתכל על ההתנהלות הנורמטיבית האתית ככלי לשינוי חברתי או לשינוי עירוני או כל מיני דברים להשאיר את זה. אז צריך להסתכל על השנייה. זה שמתיישב עם זה שאתה אומר שבעצם היוזמה היא לייצר חקיקה להתנהג בצורה אתית. בסדר, כי זה היוזמה, לא, היוזמת חקיקה, אני אסביר. אתה אומרת, אתה תהיה חייב לנהוג בצורה אתית. לא, אז אני אסביר לך מה... תדבר על האתיקה שלך ומכאן לא מתיישב את האתיקה. אז אני אסביר לך מה היוזמת חקיקה שלנו, והיא סוג של עושה אהבה ונתחכמה לו. החובת החוק, החוק שאנחנו עובדים עליו, אני מקווה, בגלל המלחמה זה נתחם, נקרא חוק אחריות חברתית של תאגידים, בסוגן חובת דיווח, ולמעשה יש פה 200 סעיפים, משהו כזה, על ביצועים חברתיים סביבתיים של תאגיד. לדוגמה, גיוון תעסוקתי, היחס בין גברים לנשים בדירקטוריון. החוק לא קובע מהו היחס הנורמטיבי המתאים בין גברים לנשים בדירקטוריון, אלא הוא קובע חובת דיווח כמה נשים וכמה גברים יש. או לדוגמה, החוק לא קובע נושא של מניעת הטרדה מינית, אבל הוא כן קובע שצריך לדווח לאותו רשם דיווח מי הממונה על הטרדה מינית, איך נראה התקנות שלך על הטרדה מינית, כמה מקרים על הטרדה מינית היו וכמה ביצעת. אני לא, זה לא תו תקן, אלא זה מסמך חוקי שמחייב דיווח בנושאים חברתיים סביבתיים ולא לא שיפוט נורמטיבי למה נכון ולא נכון, למה מוסרי ולא מוסרי. וזה שזה זה הראייה, שלמרות שרצו בהתחלה שאני אכתוב תקן לעניין הזה, אבל אני לא אסכם. כי למה? כי נורמות משתנות. היום 50-50 בין גברים לנשים נראה לנו הגיוני. אבל אולי בעוד 10 שנים, 30% גברים, 70% נשים, זה יהיה הדבר הנכון, כי מוכח מחקרית שהם מגיעים הרבה יותר מועילות לעסק, וזה לא הגיוני שיהיה 50% גברים, כי זה לא מתקבל על הדעת. פעם, דברים אחרים היו לא מתקבלים על הדעת. חוק מתקבל. גם רשויות מדינתיות, בעיקר רשויות מדינתיות בבריטניה, ידווחו על המורשת התרבותית של העובדים שלהם. זאת אומרת שיפרסמו איזשהו דוח שנתי שיגיד מאיזה רקע אתני תרבותי גזעי מגיעים העובדים שלהם, וזה עובר, זה סביב הנושא של לוודא שיש באמת איזשהו סוג של דייברסיטי תרבותי. עוד שתי הערות ממש קצרות. אחד, אם אתה מחפש בתוך, נקרא לזה, הספרות הגיאוגרפית עירונית,
וגם התכנונית, את מקומו של התאגיד, אתה תמצא אותו למשל בתוך תיאוריה של תיאוריית המשטר העירוני, Urban Regime Theory, שבעצם בא ואומר, גם התאגידים, גם הסקטור הפרטי הוא חלק מהמשטר העירוני. זה לא רק המועצה המקומית, זה לא רק העירייה, זה בוודאי לא רק ארגוני חברה אזרחית וכתבה, אלא יש קואליציות עירוניות שהתאגיד הוא אחד השחקנים. אבל אתה צודק במה שאתה אומר, שהאלמנט האחריותי הוא לא שם, בעיקר בגלל שהספרות הזאת היא מאוד ביקורתית, והיא באה ומסתכלת איך בעצם דרך ההשתתפות בקואליציה העירונית, תאגידים בעצם מקדמים את המטרות העסקיות שלהם וכיוצא בזה. והרק צרה ממש אחרונה, זה נורא מעניין הספין הזה שאתה נוטה, שאתה שם על, על פורד, ואומר שהוא כאילו האחראי החברתי, התאגיד הראשון שעשה חברתי. רוב הדיונים שאני קראתי על זה מדברים על כך שבעצם מה שפורד רצה לעשות בהענקת $5 זה בעצם ליצור חברה של, של consumers. הוא הבין שעל מנת שהוא יוכל למכור את המכוניות שלו הוא צריך איזשהו בסיס צרכני, והרי לך הדרך להבטיח את זה. ומה שקורה בעולם הגלובלי זה שכבר אנחנו יוצאים ממשחק לאומי, ולכן כבר אותי כתאגיד לא מעניין כמה מרוויחים אנשים במדינה שממנה יצאתי, כי אני יכול למצוא את ה, אני יכול למצוא את העובדים שלי במקומות אחרים. זה מעניין איך הסתכלו טיפה יותר ביקורתית, שמה את פורד במקום פחות... אני רוצה את זה סיפור שזה מקום להערות או... מה את בעניין של אחריות חברתית? לפני שאני אגע לעניין של אירוני. עוד כמה דקות ואני אעשה את זה. כן. לא פעם הפיינת מה נכלל בתוך אחריות חברתית, אבל נכללנו מה הפרדה בין האחריות של אנשי עסקים האחראים של התאגיד עצמו. דוגמה, נקרא של גיינס ובאפי. אז עצמם, אני חושב, מהם הייתה אחריות חברתית בתוך אחריות שלהם, ולא כל קשר לאחריות קשר, לא דרך אף פשוט. באמת, בכיוון שני, כל הנושאים שקשורים היום, נניח, להחרמת חברות מסוגים שונים, עבודה עם ספקים או סיבות פוליטיות כמו חברות ישראליות. האם זה נכלל אצלך מסוגלות? כן. אוקיי, אז אני בהערה... צד הזה לא שמעת. אוקיי, אז לגבי ההערה הראשונה שמדברת, הנושא הזה של האחריות האישית של בעלי תאגידים אל מול האחריות התאגיד עצמו. ההבחנה בין הזה, הביא דוגמה את באפט ואת גייטס, אז ההבחנה היא ברורה, אנחנו לא מדברים על האחריות האישית של האנשים האלה. זאת אומרת, זה שהם צברו הון אישי ואחרי זה מחליטים לעשות אותו, זה עולם שלם של האחריות אישית של אנשים, פילנטרופיה, תרומה, יש את זה, גם זה מחקרים ועשייה. אנחנו מדברים על אחריות תאגידית, זאת אומרת, מה שנמצא פה במרכז שלנו זה התאגיד עצמו. האם במסגרת ההתנהלות שלו, במסגרת השפיל הזה שקיים בין מצד אחד חובת הרווח לבין מצד שני הוולונטריות שבאחריות, יש מרחב לעשייה והמרחב הוא מאוד מאוד גדול, כי יש כי הרבה מאוד עסקים מגלים שדווקא פעולה... למה עושים את זה? למה רמת המוסר לא חשובה דווקא לשפוט חברה שקשור כמה בעלים שלו? כי זה שתי ישויות שונות, כי זה שתי ישויות שונות. מצד אחד מדבר על אישות אישית פרסונלית של בן אדם כזה או אחר שמתחליט לעשות מה שלא לעשות עם ההון האישי שלו, אם זה באפט שתורם או גייטס עם הקרן שלו, לבין התנהלות של תאגיד כאנטיטי, כתאגיד שמוקם על ידי חוק שנמצא במערכת רגולטורית מסוימת, עם יעדים מסוימים, עם מגבלות מסוימות, עם מערכות העסקה גדולות, וגם מתחבר למה שאתה שאלת לגבי שרשרות אספקה. שאין ספק שהיום שרשרות אספקה זה אחד הנושאים הכי חמים בנושא הזה של אחריות חברתית, שהשאלה שנשאלת עד איפה הולכים אחורה במציאת המקור, נגיד, לאי אחריות חברתית, שאנחנו עכשיו קונים כוס, הרי ברור שהפלסטיק יגיע למקום אחד ואני אגיע למקום אחר, וגם הכוס הולכת לאיפשהו, זה אחריות יצרנים להמשך החיים של המוצר, אבל אנחנו נכנסים לגישה שמתאים לסייקל אנליסיס ועוד וכו' וכו', אבל הרעיון הוא כן, שללכת אחורה בהתנהלות של התאגידים עד לתחילת, עד לשלב הראשון, אם זה אינטל, יש לה מהלך גדול עכשיו של אחריות לקריאה של הטונגסטן או של החומרים של הסיליקון, של הסבבים. פעם דיברו שהאחריות של תאגידים נגמרת בספק של הספק. היום הגישה אומרת, אין דבר כזה, תלך אחורה עד כמה שצריך ללכת אחורה, לקניה, לליבריה, לאיפה שזה, כדי להגיע למקור חומרי הגלם שלך, ואתה צריך לדווח חשבונאי
סביבתית על הביצועים לכל אורך הדרך, ואתה אחראי גם לכל אורך הדרך. זה הגישה שעומדת היום, למי שמיישם את הנושא. עוד שאלה אחרונה של הגברת. שתי הערות, לא, כן. רק למחשבה. כן. כן. האם כן. האחד, שאתה אומר כל הנושא הזה של אחריות תאגידית, אין בדירקטוריון אף אחד שאחראי על נושא של אחריות חברתית של תאגיד. גם אם תייצרו דיווח, אין בדירקטוריון אף אחד שאחראי, בנוגע בשונה מההיבט הכספי, שיש אחראי, שגם, זאת אומרת, שיש אחראי בתוך הדירקטוריון, ממש גם למדיניות וגם לביצוע מדיניות. זה אחד הדברים שמדעתי קצת בעייתי. הדבר השני שהוא קצת מדרום חלקלק, כל הנושא שהוזכר פה של קואליציות בין התאגידים ובין העיר. זאת אומרת, גם אם לתאגידים יש רצון טוב להשפיע על העיר, יש פה איזשהו מדרון חלקלק שהוא מאוד בעייתי. יש איזה כמה מחקרים מאוד מעניינים בין היתר של פרופסור חסון, ויש איזה גם כמה מסקנות של מבקר המדינה. זאת אומרת, צריך לעשות הבחנה למה רוצים שהתאגיד ישפיע ישפיע על העיר, זאת אומרת, מה גבולות כאילו הגזרה שבה זה אתי. אבל זה התחום הזה הוא אתי. אני מסכים, אבל זה בטח אני לא... ועוד דבר אחד, רק שתשים לב אליו, האחריות החברתית הכי בולטת בהיעדרה זה של התאגידים העירוניים. תאגידים עירוניים לא מחויבים בכסף, מחויבים להחלטת הדרג הפוליטי. זאת אומרת, מציג בדירקטוריון של תאגיד עירוני, השיקול היחידי שצריך להנחות אותו, זה מה ההוראות שהוא מקבל כדי להצביע. לבדוק את חוק החברות, תראה שיש כאן... שיש כאן הבחנה עצומה בין תאגיד פרטי לתאגיד עירוני. אז אני רק אגיד בקצרה, לגבי הנושא של דירקטוריונים, זה נכון וזה לא נכון. יש תאגיד דירקטוריונים שיש בהם ועדות של אחריות תאגידית, יש כאלה שלא. הכל וולונטרי. אנחנו נמצאים במרחב של הוולונטרי. אני כן יכול להגיד שאחד התכליות, אחת התכליות של הצעת החוק שלנו זה להעביר את השיח התאגידי על הנושא הזה של דיווח חברתי סביבתי משיח של איזה מנהלת אחריות תאגידית שעושה את זה, של הרוב שורה בשיווק ליועץ המשפטי ומשם למזכיר הדירקטוריון שפתאום רואה שזה חוק שמתבשל ואלוהים שמור מה על יד הזה מבשל לנו שם. וזה חלק מהסיפור וזה לא רע בכלל. ותכף נדבר על התאגידים, אז הערה אחרונה ואז נתחיל. למשל דוח כספי בסופו של דבר הולך למסור נגיד, כמו שזה קורה לגבורה מיידית וכו', אבל אם יש כוחות חברתיים או סביבתיים וכו', לאן זה הולך? איפה זה מתרכז? מי בודק את זה? מי יוצר מזה איזה מערכת שאפשר ליהנות ממנו? זה העולם שלהם שאנחנו לא ניכנס אליו, הוא דבר שאתה צודק. מכיוון שיש המון מחזיקי עניין, למעשה אנחנו אומרים שדוח אחריות תאגידית זה לא בטיים רידינג, אם כי זה מומלץ מאוד להירדם מהר. אבל זה לא, כל אחד יש לו איזשהו חלק שהוא מבקש, שהוא יותר מתעניין בו באותו דבר שנקרא דוח אחריות תאגידית, כמו הדבר הזה. אני יכול להגיד שבהצעת החוק יש מתווה של הקמה של רשם הדיווח הממשלתי, עם מנגנון דיווח דיגיטלי, זאת אומרת אונלייני, אתה בא מדווח, ואז לדוגמה, אם נגישות ישראל רוצה עכשיו לקבל חיתוך של כל מנהלי הנגישות, ממוני הנגישות, כי צריך להקים לך ממוני נגישות לפי חוק, כל ממוני הנגישות בכל התאגידים, היא עושה סעיף 8A, פייק דוח, 2014, אנטר, אופי, מקבלת את הכל. ואז מבחינת נגישות ישראל, זה המידע שהיא מקבלת. מצד שני, צער בעלי חיים. רוצה לדעת בתאגידים שזה רלוונטי להם, מה הגישה שלהם, נושא של מיני תעלות בעלי חיים, כל מיני זוגלובקים והחברה האלו, חפשת ואז המידע הספציפי הולך לארגונים הספציפיים שמחזיקים את הסטייק, סליחה של הרמה של הסטייק. אז בואו... רגע, לא ענית לגבי החרם. אם החרם זה גם חלק מהחרם. כן, תשמע, חרם, דיברתי מקודם שאנחנו מדברים על אותו דיווח לציבור, או אתם רואים עכשיו... תכף ניגע בזה, כל מה שהיה בין צוק איתן עם אל על, עם המחירים והתרעומת, תכף ניגע בזה, נכנס לעולם תיאורטי שנקרא license to operate, הראשון לפעול, תכף נדבר על העניין הזה של חרמות. אז בכל מקרה, הסדנה הזאת, המטרה שלה באמת היא לבנות את הסינרגיה הזאת והבנייה הזאת, היא לא פשוטה בכלל. היא לא פשוטה ברמה התיאורטית, היא לא פשוטה ברמה המעשית, והיא גם לא פשוטה ברמה האקדמית. בסופו של דבר, גם אני, אמנם אני נמצא, מגיע מעולם הפרקטיקה וכך עושה צעדיי הראשונים באקדמיה, אבל יש את ניר ויש לנו פרופסורים וכל מיני, אנחנו
מחויבים לעולם שיש בו שיטות מחקר וצריכים דברים צריך שיהיה להם תוקף ומיימנות, ואנחנו לא יכולים לעשות מה שרוצים בעולם האקדמי. בגלל זה הרבה מאוד זריקה לאוויר של עולמות תיאורטיים צריכים בסופו של דבר, מה שנקרא, להפוך להיות הגדרות אופרציונליות ולא הגדרות תיאורטיות. איך בודקים את זה בפועל, איך זה נראה בסופו של דבר, והאם באמת אפשר לבדוק את זה. הערך, התרומה שלי, שאיפת התרומה שלי לסדנה, זה באמת לקחת את כל מה שתראו מפה והלאה ולייצר איזשהו ניתוי קונספטואלי של נקודות החיבור בין העולמות האלו, ואחרי זה, והחוקרים עצמם בעצם כבר צוללים לתוך החיבורים האלו ומבצעים מחקרים שהם יותר עמוקים, כמו נעמה לעולם של התחבורה וניר והפרויקטים הנוספים שאני חושב שבהמשך הדרך יהיה שווה לעשות סביבם מפגשים שבו החוקרים יציגו. ועכשיו קצת נצלול לתוך, נתחיל לטוות את הקורי החיבור האלה שהם, איך אני קורא להם בהתחלה, הם כן, יד הדמיון ששורה עליי במהלך השבועות האחרונים, חלק יותר תקפים, קצת פחות, אבל זה חלק מבריינסטורמינג גדול. הדבר ראשון, העניין הזה של רישיון חברתי. אחד המונחים הבסיסיים בנושא הזה של ניהול שמדבר כתאגיד, יש לו רישיון חברתי לפעול שהוא above and beyond, הוא מעבר לרישיון החוקי. זאת אומרת, יש לו רישיון עסק וזה, אבל מעבר לזה הוא צריך לתקשר איזשהו רישיון חברתי רחב יותר. אחת הדוגמאות הנחמדות שאני מביא לעניין זה של רישיון חברתי של תאגידים בעיר, זה השלטים הקטנים האלו שיש מתחת לכל מיני קונטיטוריות וזה, שכותבים סינס 1980 וזה. שמה זה אומר לנו? בעצם הוא קיים פה כבר 30 שנה, כנראה שזה עובד הסיפור הזה, אם זה קיים פה כל כך הרבה שנים, חוץ מאלה שקוראים סינס 2012. אוקיי. יש להם פעמת רחוב. כן, יש להם זה. אנחנו here to stay. אני לא רואה שזה... אבל זה סוג של משהו של לתקשר שהחברה כנראה תומכת בדבר הזה כבר הרבה דברים. יש פה איזשהו לגיטימציה, זה credibility, זה trust, אמון, זה מטבע רציני בהתנהלות שבין תאגיד והסטייקהולדרס שלו. ואז אני בא ושואל, האם לעיר יש דבר כזה של רישיון חברתי כמו שיש לתאגידים? מה קורה שלעיר אין רישיון חברתי לפעול? האם צריכה רישיון חברתי כמו שתאגיד צריך רישיון חברתי? עיר או עירייה? עיר, לא עיר. עיר. האם לעיר יש רישיון חברתי? כן, זה שאלה. מה זה עיר? האם לטבע יש רישיון חברתי? לא, עיר כמכלול חברתי, כמקום מגורים, כעיר. האם יש מישהו שלא יבוא ל... יכולים להגיע למצב כמו, נתתי לדוגמה של אחד, שבעצם מה שקרה באלעל עם עליית המחירים בצוק איתן, הרישיון החברתי שלה נפגע בצורה, הטראסט שלה והאימון שלה נפגע בצורה רצינית, אמנם זה לא הגיע לחרם כולל, יכול להיות שזה מגיע לזה, אבל משהו בסושיאל לייסנס טו אופרייט שלה נפגע בהתנהלות הלא אחראית שלה, זה לא הייתה מחויבת בחוק לעשות את זה, אבל היה ציפייה ציבורית שהיא תדע להתאים את ההתנהגות שלה למצב, והיא לא עשתה את זה מסיבות כאלו ואחרות, והרישיון החברתי שלה נפגע. זה מונח מאוד מרכזי בעולם של אחריות חברתית. זה של העיר, זה של העירייה. יכול להיות, אני לא יודע, אני אשאיר את זה. לא, זה שני דברים שונים. אני מסכים שזה ארגון וזה מסכים. אני מסכים שזה זה. וגם לעיר יש בעיה לאנשים שעושים, אין ערים עם נטישה, אין כך בית שבל שיש לה היום, זה על השולחן. והבית הראשון זה הרובה בלי מימי. נכון. החברתי. נכון. זה השאלות שאני זורק לאוויר. אבל אני מסכים. אבל לתאגיד הזה אין כל אלה. תאגיד הזה חייב לפעול רק במסגרת. מדבר לרישיון החברתי, נכון. אין לו כלום. הדבר היחידי שעירייה יכולה לעשות, זה חייבת לעשות, זה להקים בית מטבחיים. לא באמת. ואיפה? אני מדבר על רישיון חברתי. לא, אבל אני מדבר על הביון. בבית שמש זה רעיון, זה דוגמה נהדרת במודיעין, לצורך העניין, זה גם דבר שאפשר לדון. לא עיריית מודיעין, אלא מודיעין כישות, האם זה מקום שיש לו רישיון חברתי בעינינו? אבל ומזה אני גוזר, שוב פעם, אני פה בשלב שלמדתי לכם שסיור מוחות ועלו פה שאלות שלא בהכרח יש לי תשובה, אני לא, יצאנו מהשלב הדידקטי, השלב של החשיבה המשותפת. הדבר השני, כמו שאת הזכרת לעניין הזה של האחריות החברתית של התאגידים העירוניים, האם יש להם אחריות של שונה, ראינו כל הסיפור סביב העניין הזה של תאגידי המים, וכן הפרטה, לא הפרטה, אנחנו רוצים להחזיר אותם, העירייה כחברת החזקות ובתוך זה בכלל,
נכתב לזה העירייה כתאגיד, זאת אומרת, העיר כתאגיד, כקורפרט. בסדר? שוב פעם, זורקים את הכיוון הזה. עוד שאלה, היו הרבה, נקרא לזה, אושיות שאני זורק להביץ, זה הנושא הזה של האחריות החברתית של תאגידים הפועלים בעיר כלפי העיר. האם יש אחריות, האם ניתן להגדיר זירה של אחריות של תאגידים שפועלים בעיר כלפי העיר? נתתי דוגמה בכתבה, דבר שזה אופר בן זוגי ועוד רפן נוף, ואנחנו מסתכלים כל הזמן על עצים. אחד הדברים שהטריף אותי, שמול הג'ירף, באבן גבירול, אתה בא והעצים שם מתים. מול הג'ירף, הכל השדרה החיה, עד שם העצים מתים. אמרתי, אופס, מה העניין? טוב, תסביר לי למה האמת, מה העניין? זאת אומרת, תסתכל איך הם שופכים את ה... מנקים לזה, את ה... את ה... בחומרים והכל זה, וזה מתנקז, והעצים מתים. וזה כאילו מבחינתי התנהגות שבלתי אחראית של מישהו, של עסק לכלפי הסביבה שלו, אולי הוא לא מודע לזה בעובדים, לא משנה מה שזה לא יהיה, אבל זה מאוד מאוד בולט. ופה ככה כמה דוגמאות שהבאתי, אז אחד שאנחנו מדברים על תאגידים, או בכלל ההתנהגות של תאגידים, אנחנו מתחברים את זה לתכונן לגישה הקפיטליסטית של ה-invisible hand, היד הנעלמה, אדם סמית, השוק החופשי וכו' וכו', אבל יש גם גישה אחרת שמדברת על ה-visible hand, שזו גישה שאני למדתי אותה ביום האחרונים, אני מודה, לא התעמקתי, וספר כזה שנקרא The Visible Hand, שמדבר על האומנם פה על הנושא של המנהלים, אבל כמו שיש ה-Invisible Hand, השאלה אם יש The Visible Hand of Corporate in the City, היד הנראית של תאגידים בעיר. זו שאלה, אנחנו מסתכלים על העניין הזה של, של נייקי, וההתנהגות שלה, והמימון של המרוצי הלילה וכל הסיפור הזה, אז כאילו, מה הוא כך מפריע? אז אמרתי, יכול להיות שזה, ההקבלה הזאת יכולה מאוד להתאים לנייקי, כי פתאום ה-invisible נייקי הפך להיות ה-visible נייקי, ומה פתאום אתה פוגע באינטימיות האנונימית של המרחב העירוני. לא באמת רוצים שיהיה פתאום visible hand של הקורפורט במרחב העירוני. וזה דוגמה שפתחו לפני חודש את פרימאפ באלכסנדר פלאס בברלין. ולא שם הפגנות מפות מחרותיים בכל אלכסנדר פלאץ. למה היה? כי פרימאפ, מי שלא היה בחנות אותי בברלין, אתה קונה שם חולצה ביורו. אתה עומד לפני זה, אומר, לא יכול להיות שזה עולה, לא יכול להיות שזה עולה 5 שקלים. כאילו, או שכאילו עובדים עליי בענק כבר 40 שנה, במקרה שלי. כאילו, לא יכול להיות שזה עולה 5 שקלים, כאילו, איפה? או שכאילו מישהו שם מפסיד בענק, אז אין לו מפסידים, כי רק פורחים חנויות, וכנראה עובדים עלינו. הדבר הנוסף שהבאתי פה את הדוגמה של, כדוגמה חיובית דווקא, הדוגמה של בית מני בבנק לאומי, ובעצם המהלך של לאומי שיקם את בית מני, זה מקרה פרסלנס של כן של אחריות תאגידית, כי אף אחד, זה היה לפני שעבר חוק השינוי, ואף אחד לא חייב את בנק לאומי לשקם את בית מני. הם עשו את זה מרצונם, על חשבונם, הם קיבלו את החשיפה, והם עד עכשיו מתשמשים בזה לכל מיני אירועים, זה חלק מהמיתוג של בניין ההנהלה וכו' וכו'. אבל היה פה מהלך שבנק לאומי יכול היה להרוס את בית מני, ואף אחד לא היה אומר, זה לפני כבר 15-20 שנה או משהו כזה, לפני שעבר כל מיני חוקי השימור וכל הדברים האלה. וזה מהלך, כן, מהלך גדול של השימור של בית מני. הדוגמה הנוספת שאני אראה לכם זה אחד המאמר הסוגר, או אחד המאמרים שיהיה לנו בספר, זה על פרויקט של חבר טוב שלנו מברלין, דוקטור אחים גרובר, שהוא אדריכל, והוא למעשה עשה פרויקט ענק בכל רחבי העיר ברלין, שבאו אליו לפני 20 שנה וואטנפל, זה תאגיד האנרגיה אחד הגדולים בגרמניה וברלין, ולמעשה לכל מרחבה של ברלין, של עיר עצומה, יש הרבה מאוד תחנות טרנספורמציה של חשמל, עם ערך ארכיטקטוני מאוד מאוד גבוה, הם פשוט מבנים נהדרים, ווואטנפל החליטו לפרויקט הזה לקחת אותו כפרויקטור ולא להרוס אותם כמחייד את כולם בבת אחת, אלא לעשות בחלקם בתי כנסת ומסגדים ופרויקטים לתועלת הציבור ולשמר אותם ולהשקיע באדריכלות שלהם. וזו, אני לא צריך לבחון את זה יותר לעומק, שוב פעם דוגמה להתערבות של תאגיד במרחב העירוני שהיא לא, שיש בה כן איזשהו מרחב של אחריות, אף אחד לא חייב אותם לעשות את זה. בדיוק האנטיתזה למה שבזק עשו פה במדינה אחרי שמכרו את כל ה... למרות שהיו להם מבנים טובים. כן, היו להם מבנים טובים, ובדיוק לא... תראה את הבצל סוף, אותו סופי, איך הוא נצא את הבניין שלנו? בכל ביצמן,
רוצה לקחת את כל הקרקעות שלו, להרוס את הבניים לשימור ולנצל את הזכויות האלה ולבנות שם מגדלים. זה, אז אולי אני אקח את הרפרנס מכם לדוגמאות האלו לאיך בארץ כן עושים את זה, אבל זאת דוגמה מקסימה ויש פה את המבנים עצמם שהם באמת פנינות אחד אחד והם חלק מינים. זבירה. יש פנינות. פנינה, זה פנינה. לא, אני אספר אחרי זה בדיחה של פנינה שהזכרו אותה, זה עובד. לא, אחרי זה, אני רואה. נעשית לרגע. אז זה לדוגמה, גם המאמר האחרון שיהיה לנו, ואני מתרגם את הטקסטים שלו עכשיו לעברית, זה פרויקט מקסים של התערבות של תאגיד בעיר, בצורה שהיא מסתכלת על דברים נראית טווח, והיא גם מגיעה בערך האדריכלי של המקומות האלה. פרספקטיבה נוספת מדברת על השקיפות, שקיפות של תאגידים, לא שקיפות של עיריות, ומה שאנחנו רואים היום, שהרבה מאוד עיריות מחכות בהתנהלות שלהם את ההתנהלות של תאגידים. ואחד הדברים שזה בא לידי ביטוי זה בפרסום של דוח אחריות תאגידים. ואז אנחנו רואים את עיריית ראשון לציון מוציאה דוח אחריות, דוח אחריות עירונית שהוא כולו שאיבה, שואב, השראה מכתיבה של דוח אחריות תאגידים. והנה ראשון לציון מוציאה דוח, היא הראשונה בארץ. מוריה, אתה חבר לאינטרנט? והם לא היחידים, יש הרבה. אפילו זה שזה ירוק. זה ראשון. לא, פשוט רואה חשבון, זה אצלו בגנים, זה אצלו בגנים, לא חשבון. מה, לא? ברור שהיא? טוב, רואה חשבון. כן. והנה הדוח על הנושא של הטרנספורט שלהם בעיר. אבל שיקרות לכם שהעניין הזה של תוצר, שדוח אחריות לא חייב להיות כאילו ככה, יכול להיות בכל מיני צורות, וזה אחת הצורות שהן אינטראקטיביות. אז מצד אחד יש עיריית ראשון לציון, וזה דרך האחרון של חיל, לדוגמה, שהוציאו עכשיו דוח אחריות תאגידי. אז כל העולם השוואתי זה עולם שהוא מעניין, מעניין מחקרית, מעניין לחשוב עליו, מעניין לבדוק אותו, מעניין להציג אותו, שתאגידית, שעיריות מחכות בהתנהלות שלהם, התנהלות של תאגידית. כיוון מחשבה נוסף, זה הנושא הזה של מנגנון הייצור העירוני לעומת מנגנון הייצור התאגידי. כל הזמן מדברים על הנושא הזה של עירוב שימושים בעיר כדבר שהוא חיובי, לתת לחיות וכו' וכו'. מצד אחד, מצד שני, אנחנו רואים שקוראים הדברים ההפוכים, אם נשווה את זה להתנהלות של תאגיד, אז תאגיד יודע לעשות דבר אחד טוב. זה המהות של תאגידים, המהות של תאגידים זה מהות של התמחות. אולי אפשר לחבר פה בין הדברים האלו, דרך הנושא של מהי תפוקה עירונית, האם מודדים תפוקה של עיר, עלויות ייצור עירוניות, רווח עירוני, ולהיכנס לכל המונח הזה שנקרא The Profitable City, העיר הרווחית, מה זה אומר לעומת העיר הרווחית, לעומת עיר הרווחה, שתי הגישות האלו, האם אפשר לייצר את ההשראה הזאת בין הנושא הזה של הפרדה, של שימושי קרקע לעומת עירוב של שימושי קרקע בין ההתנהגות של תאגיד לבין ההתנהגות של... זה לא מנגנון הייצור העירוני. מה? מנגנון הייצור העירוני זה השירותים שמספקים. זה שאלה, אני לא יודע. זה לא ברור. את לא יודע, אני... זה השירותים שמספקת, זה מנגנון הייצור שלו. בסדר, את אומרת שזה, אני אומר שיכול להיות שיש דברים נוספים שהעיר צריכה לייצר בעולם של המיתוג שלה, בעולם של הערך שלה, ערך המוסף וכו' וכו'. בטוח שיש עוד, שוב פעם, זה מהלך קונספטואלי לא פשוט לא פשוט שאנחנו עושים אותו, שאני עושה אותו ועושה את החיבורים האלה. אם יש לכם רעיונות נוספים, כמובן נשמח לקבל אותם, אתם נתקלים ברפרנסים שהם יכולים להתאים לעולמות תוכן האלו, אז בהחלט אני אשמח לקבל. וזהו, ומכאן ולך, דרמה, דיר, דירה. מה שתרצו? קודם כל.